אז זה נותן התחושה יותר אמינה, יותר נוחה. וגם כאן אפשר היה יותר לתת תחושה, את רואה, הנה, ברגע שכאן זה קצת נמרח יותר, זה מרגיש יותר כיף. לא משנה, אבל את רואה, אני גם עושה כבר קצת את זה, אז זה כבר, אפילו בלי לפחד. מבינה? יש הילה. אתם רוצים להעיז עם המסיכה על הפנים?
אוקיי, רגע, אני רואה שאת גם רק דנית, לא רק מורה ציור. בחר, בעיפרון, במכחול רטוב. לא מתקבעת בתנועה. איך מתקבע בסדר שלך?